גם עכשיו את יכולה להגיד שאת לא מרגישה חלק מהמציאות, אבל עדיין את לא יודעת שאת ישנה עכשיו. יש הרבה אנשים פה שאומרים, אני המתבונן, אני המתבונן, אני רק הצופה. כן. זאת אומרת, הוא כאילו אומר, זה רק חלום. כן. אבל הוא לא, אבל הוא לא באמת זוכר שהוא עכשיו ישן. הוא לא באמת חווה שהוא עכשיו ישן. כן, הוא אומר, אני מרגיש שזה לא אני, אבל אתה באמת חווה שאתה ישן, אתה באמת מודע לתודעה של הישן שחולם אותך. איך אתה יודעת להיות מודע לאלוהים? זה מה שאנחנו מסבירים. מה זה להיות אלוהים? להיות מודע לתודעה שחושבת אותך. להסתכל על, בתוך החלום, להסתכל על החלום מנקודת המבט של מי שחושב אותך.